תשמע, אני כל היום רואה אותך בטיקטוק, אחי, תעשה לי סיבוב על האופניים, כפרה עליך. איזה גבר, אחי. טוב, בוא. לך תזדיין, איפה? תראה, אל תעביר. יש פה צבוע, יא טמבול. אל תעביר, תראה. חכה, תראה. צריך להרוויח את זה, מה? יאללה, נו, אנחנו מחכים. טוב. נו! אמא שלך. די, נו. אין בעיה. אין בעיה. טוב, אני מוריד עוקב. טוב. אל תאיים עליי עם עוקבים, אחי. בוא.